פארד מנצח מאוד כי כל מה שמיים הוא בורס רוממו אדנו אלוהינו משתחבו We have a guest that's a Kohen. Any Kohenim? The Chavot Kohen. No Kohen? No Kohen. Yeah, boy. We have a Levi. Oh. Blackfish, man. Eli Melech Ben. Mayor Isser. Mayor Isser Alevi. Eli Melech Mayor Isser Ben. Mordechai Tzvi Alevi. Mordechai Tzvi Alevi. Mim Koyma Koyen. Mordechai Tzvi Alevi. Mordechai Tzvi Alevi. Mordechai Tzvi Alevi. אשר רוחושו ואת הנפש אשר עושו בחורון ויסעו לא לחד ארצו כנען ויובו ארצו חנוען ויעבור אברום בורס עד מקום שחם עד אלון מראה וכנעני עוז בורץ
אדוני, אלוהינו מלך עולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אדוני. ברוך השם. יישר כוח. יעמוד. Ezra ben Abraham. Shlishi. We got a taker. He has the name Abraham. He deserves an aliyah this week. But take off the hay. Can you fix your tefillin a little bit to the other side a little bit? A little more. Ich stück machen wir. No, no, fix it a little more. Just look this way. There you go. So, how about those names? Say Baruch Hu Atah Hashem slowly, so you can say Baruch Hu Baruch Shemo. I'm not rushing for you or anybody else. I already rushed enough. Don't create a machaloket here. Rabbanan Baruch Hu Et Avonai Hamevorach. Baruch Adonai Hamevorach Le'olam Moed Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Ha'olam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim Venatan Lanu Et Torato Baruch Ata Adonai Baruch Ha'olam Noten La'Torah Amen. ויירו אדנוי אל אברום ויאמר לזרעכו אתן אדור אז הזאת ויבנשון מזבח לאדנוי הנראה אלום ויעתק משום הורו מגדם לבית אל ויית אוהלו בית אל מי ואוהי מגדם ויבן שום בית אל מיום ואוהי מגדם ויבן שום מזבח לאדנו אוקיי, ויעתק משום הורו מגדם לבית אל וית אוהלו בית אל מים ואוהי בית אל מיום ואוהי מגדם ויבן שום מזבח לאדנוי ויקרו בשם אדנוי ויסברו הלוך ונוסוע הנגבו ויהירו ובורס וירד אברום מסרימו לא גורשום כי כובד הרוב בורס ויהי כאשר יקריב לו מסרוים ויאמר על זורי אשתו הננו יודעתי כי אישו יפת מראה אות והויו קירו דוח המסרים ואומרו אשתו זאת והורגו אותי ואדוח יחיו אמרינו אחותי יד למה ניתב לי בעבורך והוידו נפשי בגלולך זקו ברוך ברוך אתה אדוני ברוך שמו אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת אמן וחיים המתה בתוכנו ברוך אתה ברוך השם אמן התקטן והתחדש שמי רבה אמן עמא דברה חירותי וימליך מלאכותי וסמח פורחני וחרר משאר אמן חייכון וביום נכון וחיי